אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן ירין בחג שבועות שמח, והיום עוד פרק באי. בואו נקווה שלא נתגרש באמת. אינטרו המתחילים. אוקיי, בבקשה, אני רק צריך תינוק. נו. טוב, נקנה אוכל. אין תינוק היום. מה זה, קולס? קולס לא. לא יודע מה זה הדבר הזה, אבל אני קונה. באמת, גם לך יום טוב? טוב, אירוע. כרגיל. טה-טה-טה. אוקיי, זה קרינג'. אוקיי, זה הקומפטביליטי טסטר. נבדוק כמה אני ופנלופי. אוקיי. איפה אני? איפה אני? איפה אני? אוקיי, אני ופנלופי. מה זה הולך להיות? אם זה מה אני בשוקו 1 או 0. אוקיי, 73, לא רע. האמת היא לא רע. אני פנלופי נשואים. רגע. רגע, בוא ננסה רגע מריו ופיץ'. מריו ופיץ'. שני אלה חסרי תקווה. מה זה היה? וואטה פאק. אוקיי, ספרייה. אמרה בפרווה. אני קונה. אוקיי, קרטון. קרטון נטוורק. פה יש תומדת שהיא קווסט אוקיי. חדשות. מריו. בזבזת לי זמן. איפה אני לעזאזל? טוב, פנלופי פה. פנלופי פה. איפה? אני בפארק השעשועים, אני אקרא לעצמי. ולמי יש בעיה? טוב, לי. אני זורם עם הביט. או, בגדים חדשים, כבר אתה רוצה להחליף. I buy some new clothes. I'm thinking something flashy. אוקיי, משהו פלשי? אוקיי. אוקיי, מה פה? אוברולים? לא. לא, פיג'אמה. טוב, בוא נלך לקנות. או, חולצת זהה, אוקיי, יש לנו פה אוברול, צריך שיהיה בצבע אדום, אוקיי, מה זה? אוקיי, קר, אוקיי, זה עם מכונית, אוקיי, לא, חולצת עסקים. יודעים מה ננסה? אני הולך לנסות חולצת עסקים. בונה, אני נראה טוב. חולצת עסקים. זה נראה, אני נראה כאילו יש לי עבודה, אני נראה כאילו אני לא, אני יותר נראה כאילו אני הולך לאוניברסיטה. טוב, הג'אבה, קצת מתחיל לעצבן. ונדי, אהובתו של סטן, קארטמן. בא לי ליצור את סטן מסאוט פארק. אני הולך ליצור את סטן מסאוט פארק. הגובה של סטן, נעשה אותו בדיוק ככה, צבע, לא, אוקיי,
כחול, סטן כחול. אוקיי. אוקיי. טוב. נעשה את זה. עיניים כאלה, וואט... אוקיי. אוקיי. לא, בקושי רואים את האף שלהם בסאוט... של, של כולם בסאוט פארק, אז... אוקיי, אוקיי, בקושרים אותו יופי. אוקיי. אין לי שמץ של מושג מה שם המשפחה שלו. אני פשוט עושה סטן, סטן וסטן. והוא ילד. כמובן, הוא לא... אוקיי. סטן, סטן. I stand stand. My nickname is Stan. Okay. Mushlam, okay. די מהיר, די ישיר. אוקיי. די רגוע ונורמלי. אוקיי. Who outgoing charmer? זה היה צפוי. האמת היא זה היה צפוי שהוא יהיה outgoing charmer. קרמן לא outgoing, אוקיי. אלכס, ישנה. פנלופי. היא עם אסף. אתה לא תוכל לגנוב אותה. היא אשתי עכשיו. טוב, פנלופי? האם אני עדיין בעלך? אני עדיין בעלך, יופי. אני עדיין בעלה. אז אמא, בוא ניתן לנו שיר שיר. אוקיי, בשיר, מה שאתם יכולים לנסות זה, אתם יכולים... לבחור את כמות המשתתפים, אוקיי, אפשר לעשות רק אני בעצמי. אוקיי, חמישה. אוקיי. בוא נשנה את זה. אוקיי, פה אפשר לשנות את ה... את המילים, אז אני שיניתי. הגיע הזמן. אוקיי, אני אוהב את נינטנדו. אני אוהב את מריו ולוג'י וכל המשחקים. מכנר שזה נינטנדו בייבי. אני משחק את מריו פארטי כל הזמן. אפילו מריו קארט. אוקיי, ואפילו אחי מריו. ובעצם אני אוהב את נינטנדו. וואו, בראבו. אני שומר, כי זה הולך להיות השיר שלי. השעה, אני חושב שיש פה טעות בשעון, זה 4:29. אז בואו נלך לשנות את זה ל-4:29. כן, היום זה היום, אוקיי. 4:29, אולי נחכה שכבר יהיה 30. אוקיי. אוקיי. השעה עכשיו 4:30, זה בגלל הלאגים, זה בגלל הלאגים. ככה יותר טוב. מה אלעד? אלעד פה? ונדי פה? לשניהם יש בעיה. פנלופי, מה אסף? אני עם עצמי. ונדי פה? בוא נלך לאלעד. אתה רעב. שבוע, בחיים המתים התראינו. I'd like to eat some fruit. אתה אשכרה רוצה פירות. מה נביא לך? בננה?
יש לי בננה, יש לי אשכולית, יש לי מנגו, מנגו. בוא ננסה להביא לך מנגו, מה אתה חושב על מנגו? אני שונא מנגו, מה אתה? אתה אשכרה אוהב את זה. טוב ציפיתי, זה היה צפוי. אם אני לא אוהב מנגו, יכול להיות שאנשים אחרים אוהבים מנגו. רגע, רגע, אני הולך לתת לעצמי מנגו. אני אתן לעצמי מנגו. מנגו, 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 מנגו. מנגו. אבל אני לא אוהב את זה. המשחק הזה אין לו שמץ של מושג. לואיג'י? וואריו לא מספיק לך? I want to be friends with Alex. שתחתן איתה? What should I talk about to get along with her? טוב. לא רכילות, לא, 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 ברור שמשהו מצחיק. Thanks for the advice. I'll go talk to her right now. אני רוצה לראות אתכם נקראים מצחוק. יופי באמת. It worked. We are friends now, thanks to you. בינתיים אתה חבר של אלכס. מתי תתאהב בה? לואיג'י, מתי תתאהב בה באמת? מתי אתה כבר תתאהב בה? לואיג'י, אתה צריך להתאהב באלכס. אתה צריך אהבה. מריו בפארק השעשועים, פיץ'. יש פה חרוז, פיץ'י, זה את דה ביץ'. פיץ'י, זה את דה ביץ'. יו, תראו איזה חרוז. איזה חרוז. אין דה גיים פה, אוקיי. אבל פיץ', פיץ' זה דה ביץ', איזה חרוז. אין לפיץ' לעשות משהו. בינתיים לפיץ' אין משהו לעשות. אז ככה נראה את הדירה שלה. זה דירה יוקרתית, היא נסיכה אחרי הכל. אין דה גיים, מה אתה עושה? נלך אליך. אתה יוטיובר מפורסם בישראל. I haven't seen you for a week, Karen's look alike. נו מה? I'd like some new clothes. טיפ. אוקיי, מה נביא לך? טוב, אתה הרי איש עסקים. איפה ה... לא יודע מה, נביא לך קולטת קונג פו. קונג פו. אתה אשכרה אוהב את זה. קולטת קונג פו. I want you to have this. אתה רוצה להביא תרופה לבטן. יופי. ווריו פה, ונדי פה, סטן, רק יצרנו אותו. אוקיי, נשארו עוד שלושה. פה אני אעשה קומה שלמה שמלאה רק בבנים. אז זה היה הסרטון היום חברים, אל תשכחו, תגיבו בלייק אם נהנתם, תרשמו לערוץ, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי! חוזר מהלימודים, לוקח את הנינטנדו, את הנינטנדו, מדליק את המחשב שבחדר, את המחשב שבחדר, PS5 עם שלט.